חברים, היום אני החלטתי לעשות מרוץ שיאגי, משהו מטורף, אתם מבינים. אני עומד לקחת לו עכשיו, אני לוקח לו את הערוץ, עושה לו סרטון בלי שהוא יודע, אני לוקח כדור משם, הנה משם, זה שם, לוקח כדור, זורק, ואם הוא לא יתפוס, הוא יאכל ככה. בואו נראה איך הוא יגיע. בואו יתפוס את זה. טוב שלא. תפוס את זה. וואי, שומעים? מה אתם אומרים? הוא יתפוס או לא יתפוס? איזה מחייל היום? וואו, שומעים? הוא אכל מקודם מכה של החיים. חברים, עוד שנייה הוא העיף את השלט נובר. עשיתי לו טריק. קבלו איזה טריק. חברים, אתם רואים את השולחן הזה? קבלו איזה טריק. איזה טריק. טוב שלא. הנה, רצינו לעשות סרטון כי קרה משהו למצלמה, היא נשברה. כאילו נפלה. וואו חברים, מה זה יגל פה טוב, אה? היום אין רחמים. חברים, 3. נכון. חברים, עם הרגל הזאת. אני בועט. וואה, בטעות, פגעתי בקיר, חברים. כן, חברים, אז נפל כדור מתחת לסלון. הנה, עכשיו, יאללה. חברים. חברים, יגל רץ לכדור, והאם הוא ינצח את זה? וואי, זה מצחיק חברים, יגל פשוט רצה לנצח את זה. אוי, ברו נפל. יש. לא, זה היה משקוף חברים. קבלו מונטי. חברים, זה אתה. יגל, תנסה להוציא את הכדור. ויגל, תביא לי את זה, וחברים, קבלו את זה, זה טוב, הוא היה עכשיו. ואתם לא קולטים איפה הוא, הוא נכנס בחור הזה. וואי, ברו עושה מספרת. הכדור עף למקרר. והחברים,